כן. שלום לכולם. פרשת השבוע, פרשת פנחס, מתחילה עם הפסוקים, וידבר השם אל משה לאמור, פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן השיב את חמתי מעל בני ישראל וכולי. רש"י אומר, על פי הגמרא, בסנהדרין, בסויטו, לפי שהיו השבטים מבזים אותו, הראיתם בן פוטי זה, שפיתם אבימו הגלים לעבודת אלילים, והרג נשיא שבט מישראל, לפיכך בא הכתוב ויחסו אחר אהרון. חז"ל עומדים על זה, יש כאן אריכות יתר בפסוקים. המילים בן אלעזר בן אהרון הכהן מיותרים. כבר הוזכר מקודם, בסוף הפרשה הקודמת, שפנחס היה נכד של אהרון. בשביל מה שוב התורה כותבת כאן בן אלעזר בן אהרון הכהן? התורה יכולה לכתוב, פנחס השיב את חמתי, אין בתורה קוצו של יוד מיותר. אומרים חז"ל, השבטים ביזו את פנחס. אתה נכד של יתרו. מצד האמא, הוא היה נכד של יתרו. מי היה יתרו? כומר לעבודה זרה. חז"ל אומרים שלא היה עבודה זרה בעולם, שיתרו לא עבד אותה. אתה הולך להרוג נשיא שבט מישראל, את נשיא שבט שמעון, והכתוב ומייחס אותו, נכון שהוא נכד של יתרו, אבל הוא גם נכד של אהרון. וכאן לא מובן כאן מה המסע ומתן. השבטים גם ידעו שהוא נכד של אהרון, אבל אמרו מצד אחד אתה נכד של יתרו, איך אתה הורג נשיא שבט מישראל? אז מה התשובה? אתה נכד של אהרון. מה הקושייה ומה התשובה? נתאר לנו קצת, ננסה לדמיין מה קרה שם במדבר, את הסיטואציה. בלעם הרשע, בעצת רשע, בחוכמת רשע, הצליח להחטיא את עם ישראל בעבירה נוראה של זנות עם גויות, מלווה בעבודה זרה מגונה של בעל פאור. חז"ל מתארים את כל הצעת בלעם, תעשה להם אוהלים, למכור בגדי פשתן, מבחוץ יעמדו זקנות, ייכנסו בפנים, שם פתאום יהיה נשים צעירות, יצאו יותר בזול, לאט לאט יפתו אותם, יין המוני, ישקו אותם וכולי. הצליחו להחטיא את עם ישראל, להביא אותם לניסיונות נוראים שכמעט לא היה להם בחירה. ובכל זאת נכשלו בעבודה זרה. מוישה רבינו ובית דינו דנו את העובדים לבעל פאור בסקילה ותלייה. באו שבט שמעון לנשיא השבט ואומרים לו, אנחנו הולכים להרג ואתה שותק. הלך זמרי בריש גלי עם כוזבי, בת מלך מדיין, ואמר למוישה רבינו, מי יתיר לך את ציפורה? ונכנס איתה בריש גלי לקובל, לאוהל, כשכולם יודעים מה הוא עושה שם. יש כאן בריש גלי מרידה במוישה רבינו, מרידה במלכו של עולם. לכאורה הכל מתמוטט, ואז מתחילה המגיפה, דין שמיים מתחיל לפגוע בכלל ישראל, מתחילים למות עוד ועוד ועוד במגיפה. בא פנחס במסירות נפש והרג אותם. חז"ל אומרים, הייתה כאן מסירות נפש, באופן טבעי שבט שמעון היו צריכים להרוג אותו. זמרי יכל להתהפך, ואז היה אסור לו לפגוע בו. כל ההלכה שקנאים פוגעים בו, הבועל הרמית, זה הכל בשעת מעשה לפני שהוא פרש. חז"ל אומרים, ניסים על גבי ניסים נעשו לו. פנחס חירף נפשו לקדש שם שמיים ועצר את המגיפה מעל בני ישראל. באו השבטים הם מבזים אותו. הייתכן אדם מחרף את נפשו בשביל הכלל ישראל לעצור את המגיפה ומבזים אותו? מה קורה כאן? נראה שביאור העניין הוא ככה. חז"ל אומרים, הבועל הרמית, אחד שבועל גויה בפרהסיה בפני 10 מישראל, מתייחד איתה, קנאים פוגעים בו. הוכיח כבר מוישה פיינשטיין, קנאים פוגעים בו, מותנה שאדם יעשה את זה עם תואר הכוונה, עם הקנאות לקדש שם שמיים, כואב לו כבוד שמיים, ולכן הוא פוגע בו. אבל אם יש לנו כל מיני חשבונות אחרים, אם כבר אז כבר הוא רוצה לפגוע בו, לנקום בו על משהו, זה נחשב כרציחה ממש. בעצם אחד שבועל הרמית לא מגיע על זה מיתת בית דין. יש כאן הלכה מיוחדת, הבועל הרמית בשעת מעשה, לא קודם ולא אחרי. קנאים, אדם שבאמת כבוד שמיים בוער לו, מותר לו לפגוע בו. באו השבטים בטענה ואמרו, אתה יש לך את הגנים של יתרו, הסבא שלך פיתם עגלים לעבודה זרה,
לא הניח עבודה זרה בעולם שלא עבד אותה. הייתכן שלך כבוד שמיים באמת בוער, כל כך אכפת לך מעבודה זרה, זה באמת היה בתור הכוונה? טענו השבטים שלא ייתכן, ואם לא עשית את זה בתור הכוונה, אז אתה רוצח. בא כתוב וייחס אותו לא, פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן, משיב חיימה בן משיב חיימה. לא הגנים של יתרו היו כאן, הגנים שהוא ירש מאהרון, הכתוב והעיד עליו, הוא כן עשה את זה מתואר הכוונה, לכן אני נותן את בריתי שלום. חז"ל אומרים פנחס לפני זה לא היה כהן, רק הבנים שנולדו לאלעזר אחרי שהוא נהיה כהן היו כהנים, פנחס שנולד קודם לא היה כהן, מכאן ואילך הוא התמנה לכהן, אחרי זה היה כהן גדול, וכל הכהונה גדולה, בהמשך מזרעו, לכן אני נותן את בריתי שלום. השבטים באו וטענו, זה לא בתואר הכוונה, זה לא קנאות אמיתית, זה קנאות מזויפת. העיד עליו ריבנו של אוילום, שהוא יודע מחשבות בני אדם, לא הייתה כאן חלילה קנאות מזויפת, הייתה כאן קנאות אמיתית. קנאות אמיתית, ואדרבה, הוא בא להשיב חיימה, הוא הציל את עם ישראל בקנאות שלו. מה כל זה נוגע לנו? קנאות לפעמים נצרכת, לפעמים אסור לאדם לשתוק על כבוד שמיים, והוא צריך לפעמים לקנות ולהילחם נגד עושי רשע. יש מקרים שאסור לבן אדם לשתוק. מצד שני, קנאות זה דבר מסוכן מאוד. בקלות אדם יכול לטעות ולעשות דברים שהוא לא צריך לעשות, או לעשות דברים עם מחשבה לא נכונה. ממילא צריך לדעת, מצד אחד לפעמים חייבים לקנות על כבוד שמיים, מצד שני זה דבר מסוכן מאוד וצריך בו זהירות יתרה. אנחנו צריכים ללמד אותנו כלל בשמירת הלשון, כשאדם מסופק אם כן לקנות או לא לקנות, אם זה לא ברור שווה תעשה עדיף. לקנות צריך כשברור לו שזה מה שצריך לעשות, והוא עושה את המעשים הנכונים, לא מגזים עם כוונה טהורה. יהי רצון שתזכה לקדש שם שמיים, לעשות את הדברים הנכונים. שבת שלום לכולם.